שירי אדר, עורכת ערוץ התיירות, והחופש שלנו כמובן. את באה אלינו עם שני דברים. קודם כל, לדבר על עשרת היעדים הכי חמים. הכי חמים שהכי חיפשתם אתם הישראלים השנה. זה מגיע אלינו מגוגל באופן בלעדי, סקר שכל ה-90 הימים האחרונים בעצם סיקר את עשרת היעדים שחיפשנו, גיגלנו, כשאנחנו כותבים יעד עם הילדים, או חופשה משפחתית, באלה התוצאות שעלו, והן קצת מפתיעות. בואו נתחיל עם המקום הראשון, שזאת אוסטריה, אנחנו ככה רואים את כל הרשימה של העשירייה הפותחת. אוסטריה היא באמת מדינה שנראה כאילו היא מלכתחילה נבנתה לחופשה משפחתית. באמת? בעיקר חבל טירול וזלצבורג, זה אזורים מעבר ליופי הבאמת עוצר נשימה, ורק לראות את זה אתה מבריא ומרגיע את הילדים גם. זה, אלו אזורים עם פארקי מים ופארקי שעשועים, המלונות והמסעדות מאוד מותאמים לילדים, זה חוקים בל יעבור להביא כיסאות ילדים ואטרקציות שמתאימות להם, ארץ השניצל, ככה שבעיות קולינריה לא תמצאו שם. באמת מדינה מאוד מאוד מתאימה. אוקיי, אז מה עוד? מה שכן מפתיע זה כבר המקומות הבאים. בולגריה ופראג תפסו את המקום השני והשלישי. טוב, פראג מאוד פופולרית, הרבה שנים. פופולרית, אבל אתה אומר, מה פראג קשור לילדים? אתה חושב על זה אולי כחופשה זוגית או למבוגרים יותר, אבל בגלל המחירים הזולים, וכן ילדים רוצים גם עיר, חופשה אורבנית יותר, כנראה בגלל זה אולי היא ילדים פרגה. יותר גדולים, איך היא תדעי? גם יכול להיות. מה עם צפון איטליה? צפון איטליה, קצת כמו אוסטריה, כל אגם קומו וגרדה, יש שם גרדלנד, פארק שעשועים הגדולים והטובים באירופה, אגמים, לזכור סירה ולשוט באגמים, זה אזור שגם כן מאוד מתאים ומומלץ. כל האזורים האלה, אגב, לקחת רכב, לזכור רכב, אוקיי, עכשיו, בולגריה, רק לשנייה קופץ לבולגריה למקום השני. כן. שוב, יש שם את כל המקומות, המלונות ה-all inclusive האלה שישראלים התאהבו בהם. נכון, בורגס וברנה מלאים ברצועת מלונות כאלה, הכל inclusive, אבל יותר מזה, פאפוס, שזה בעצם המקום שעכשיו אנחנו מגיעים אליו, החמישי, התברג השנה מאוד מאוד חזק, הם בעצם נותנים פייט לבאמת הכל כלול הטורקי של נאלצנו להיפרד ממנו כשחשבנו שכך עשרים. בחבר לב גדול הייתי אומר. יודעת שזו נקודה כואבת אצלך. ממש. אז פאפוס מציעה, יש שם ארבעה מלונות בחזקה בעלות ישראלית, עם מגלשות ופרקי מים בפנים ומסעדות וברים והכל בתוך המלון, לא צריך לצאת החוצה, לכן היא התברגה גבוה. תאילנד, לא רק לזוגות ויוצאי צבא למיניהם, אלא גם לילדים, בזכות הטיסה הישירה החדשה של ארקיע, הוריד המחירים גם לאלעל. ומלטה, פורטוגל, קפריסין ואתונה. פורטוגל נכנסת לאיתה, לתוך הרשימות האלה. מי בחוץ אגב, שמת לב? כן? הולנד, היער השחור וארצות הברית. לא, אני חשבתי שרומניה לא שם, הונגריה לא שם. כל מה שאני יודע לדבר, אתם לא יודעים, מה יהיה? טוב, בקצרה בוא נדבר על ההרגלים של הישראלים, אם אנחנו כבר מסתכלים על הישראלים. במטוס, לא סתם. במטוס. מה אתה עושה בטיסות ארוכות, אני רוצה לדעת. ישן. לפי הסדר הזה, אני מת לישון, קודם כל אני רוצה לישון, אבל אם אני לא מצליח לישון אז אני קורא, ואם אני לא מצליח לקרוא כי אני מתעייף אז אני צופה במשהו. יפה, אז כנראה אתה אחד מהעונים על הסקר, סקר שנערך על ידי אתר טראבליסט. 61% מהישראלים באמת מעדיפים לישון בטיסות, בעיקר בטיסות הארוכות. 59 צופים בסדרות ובסרט, את ממש מתאים, היתר מאזינים למוזיקה, משוחחים הנושא ליד. בוא נעבור לנתונים הבאים שאותי קצת הכעיסו וככה סטריאוטיפי משהו. אנחנו רואים שכ-4% מהאנשים מנצלות את הטיסה לעבודה, לעומת הרבה יותר, 10% מהגברים עובדים בטיסות. וגם נאמר לנו שנשים מעדיפות לפתור תשבצים ולשוחח, לפטפט עם הנושאים האלה. זה קטן יותר חכמות. והגברים מעדיפים לעבוד ולישון. יפה. אתן יותר חכמות. קצת מזה יפה. אני קצת הרגשתי שזה ככה קיבעון של פעם. למה? אני סתום, לא יודע לפתור אפילו תשבץ. אתם יודעות לפתור תשבצים. כן, אבל זה נראה כאילו אנשים פחות עובדות בטיסה, אבל בסדר. אין, למה צריך לעבוד בטיסה? זה כזה קשקוש, זה כזה פוזה. זה גם נכון, אנחנו לא בארצות הברית. אין פוזה יותר גדולה מה... כן, כן, הישראלים באמת פחות עובדים בטיסות, זה אנחנו רואים. בטיסות קצרות מעדיפים לשמוע מוזיקה, עכשיו גם כשנכנס הווי-פיי יותר ויותר לעוד חברות תעופה. אם כן, אני חייב להגיד לך משהו. כן. טיסה... את יודעת מה? זה זמן טוב לחשיבה. אני מצליח לחשוב. זהו, אז זה מה שאני בא להגיד. אבל זה הולך להיהרג עכשיו, בגלל האינטרנט. הולך להיהרס כי הווי-פיי ירדוף אחרינו גם בטיסה, ואין יותר את להיכנס לקופסת פח הזאת ולהתנתק מהעולם, גם שם מחפשו אותך ותצטרך להיות זמין. אלו הרגלים שלנו בינתיים, ישנים וקצת חברותיים ומדברים עם הנוסע שלידינו, אלו הישראלים. טוב, מה אני אגיד לך, שירי? שתהיה לנו טיסה נעימה ומהירה, שתעבור טוב. לא בא לי טוב האינטרנט הזה. בא לי שיהיה אינטרנט לחמש דקות. כל אחד יוכל חמש דקות וזהו. אתה יכול לא לרכוש אותו. לא, אבל שיגבילו. כן. להשאיר משהו. נקנה לחברות.
שירי הדר. חופש נעים. תודה רבה לך. אוף וידרזן. אוף וידרזן. בנימה אוסטרית זו, ניפרד. צלילה מוזיקה ברקע. בדיוק. ביי ביי.